האם מכאן התורה מתירה לגר לקחת בת ישראל, כן או לא? כן, מדי שכן. אני טוען שלא. מה פתאום? למה? לפי... כי אם גר, הוא שייך לשבט כלשהו? לא, אתה שאתה תדייק, מה אמרת? אני הבנתי ככה, אולי צריך לדייק פה. שאם אותו גר עבר את כל התהליך והצליח להתייעד, יוכל להתחתן עם יהודיה, ככה מובן. לא, למה? מה זה קשור? מה זה קשור? אתה אמרת, תראה, ביהדות זה קשה להתגייר, לא נכון, זה לא נכון, זה מיתוס. וקשה וצריך ללמוד תורה, זה מיתוס. מי שרוצה להתגייר אחרי שנה, שנתיים, הוא מתגייר. זה לא כל כך קשה, בטח לא בתקופה ההיא. מה, הפרסי היה צריך ללמוד את כל התורה כולה כדי להתייעד? לא. זה מיתוס. גם יש עדויות היסטוריות, כן? שכמעט אומרים לנו, רבי עקיבא היה גר, רבי מאיר גר. רבי מאיר. עקיבא גם כן, רבי מאיר גם כן, רבי טרפון, אונקלוס, אקילס. כל המנהיגים של הקאט הפרושית גרים. אבל זה לא הנושא שלנו, רק היה דרך אגב. ואז מה אם זה קשה להתגייר, נגיד? מה זה משנה? לא, זה לא מעיד. זה לא מעיד. על אמיתות העניין. על אמיתות העניין, קשה לא קשה, עצם העובדה היסודית, שמישהו שאינו שייך לעם, פתאום עושים אותו שייך לעם. מה זה? היהפוך כושי עורו ונמר חברבורותיו? הוא שייך לעם הזה, זה שייך, אנחנו שייכים לעם הזה, זה שייך לעם הזה. האמונה שלו זה אמונה, זה לא משנה. את המהות שלו האתנית. נכון. ואז הרבנים חיפשו עוד איזה הסבר. אני חוזר לעניין השבטי. אם גר שמקיים את כל התורה כול, מתחתן עם בת ישראל, לאיזה שבט הוא שייך? הוא לא שייך לשום שבט. אבל היא לא שייך לשום שבט מבחינת עם ישראל, עם, תשים לב, עם, נכון. בני ישראל בתורה, זה עם, יכול עם, להיות, רגע, זה עם בני יעקב, יעקב נתן 12 שבטים, אותו גר, אותו מתייהד, לא שייך לשבטים, נכון. אז איך הוא יכול לקחת בת ישראל ולבטל על ידי כך את השיוך השבטי? אם אני משבט זבולון, אני בן ישראל, אני לוקח בת ישראל משבט אשר. היחוס הוא על פי האב, מבחינת השבטים, נכון? נכון. אז היא נשארת, הילדים שנולדים, הם היו שייכים לשבט שלי, לשבט זבולון, נכון? נכון. הם לא יוצאים מהמסגרת השבטית. אבל אם אני גר, אני פרסי, אני שייך לאיזה שבט? ודאי שבט. אני לוקח בת ישראל משבט אשר. היחוס השבטי לפי התורה, הוא לפי אב. הוא לא לפי אם. אין לאם שיוך שבטי, אז אני מתחתן עם בת אשר. והילדים שנולדים לי, הם לא יהיו אשרים, לא יהיה להם שבט. זאת אומרת, עקרתי מתוך השייכות של עם ישראל, השייכות השבטית, עקרתי ילדים שיוולדו. אני אורס את העם. זו סתירה שניתנת לעם, לתורה עצמה. עוד תיקון שהם עשו, אותו זרם פרושים. פתאום הם ראו את הסתירה הפנימית. הם יודעים שבתורה כתוב זרע ישראל, זרע ישראל, לא כתוב רחם לאה. נכון, שהשייכות על פי אב. לא כתוב בצית רחל, זרע ישראל. זאת אומרת, לפי התורה, השייכות לפי אב. הם התחילו לשנות, הם הבינו את הסתירה הפנימית, ואז אמרו לא. בהתחלה, הם אמרו ככה, תשים לב. יהודי, ומי שנולד מאם יהודיה,
פתאום אם. ואיפה האבא? או גויר כהלכה. בואו נבחן את זה. נולד מאם יהודי, אבל בתורה כתוב אב. ואז נוצר המיתוס הזה, שתראה מאמא רואים את הבטן, אבל מאבא לא יודעים שהילד שייך לו. וכל היהודים היום מוחאים כפיים, כמה אנחנו חכמים, כמה זה יפה, רואים את הבטן. אחת, זאת אומרת שהזרם הזה עשה את כל אמותינו לזונות? שהאישה נשואה לאיזה גבר, היא לא יכולה להעיד, לא זה ממנו, רק הבטן מעידה, אין לה זכות להעיד, והיא פרוצה, זאת אומרת, הלכה עם כל אחד, עד שהיא לא זוכרת ממי התעברה. איזה אלבון לאימהות שלנו. זה לא כבוד לאימהות שלנו. ודאי שלא. זה אלבון צורף, זה השפלה נוראית. זה אחד. ומוזר הדבר הזה, שדווקא לפי האם, לפי המורשת של עמנו, מי שמחזיק את התורה, מי שמביא את המורשת, מי שנאבק, נלחם נגד אויבים, כן, מבחוץ, זה גברים. זה לא נשים. הנשים באותה תקופה היו נחבאות אל הכלים. הם היו בתוך הבית. לא לחמו נגד הכובש היווני, הרומאי. מה המגמה הזאת? לאיזה כיוון הולכת המגמה הזאת? אולי להחליש את השייכות של עם, שזה הגבר, הוא מחזיק את העם. ואישה לא יודעת כלום על תולדות העם, לא יודעת כלום, זלזלו בה. אמרו, אנחנו נגיד לה, תראי, תפרידי בשר וחלב 4 שעות, כך וכך היא תקבל, מה היא יודעת? נוכל לשלוט בה. ותהיה אסירת תודה לנו. שאנחנו הפכנו את הילד שלה שנולד מחייל רומאי, שהוא שייך לעם, ולא אז הם יהיו אסירי תודה. לא דחינו את הילד הזה, ואז נוכל לשלוט בעם. הגברים הם נגדנו, ככה אמרה הקטפרושית רבנית. הם אומרים, תלכו לעזאזל, בוגדים שכמוכם, אתם כל הזמן מזייפים. אבל נשים, הם יהיו תחת השליטה שלנו. וגם בזאת... הפרד ומשול, פשוטו כמשמעו. הפרד ומשול. וגם בזאת הייתה בעיה. למה? מה הבעיה? בהתחלה דנו בינם ובין עצמם, במסכת יבמות, בתלמוד. לא אמרו שילד שנולד מאם יהודיה ומגוי, מרומאי או מ... לא אמרו שהילד יהודי. בהתחלה. הם אמרו, הילד כשר. כשר, הוא לא ממזר, הוא לא פסול, הוא כשר. כשר למה? כשר אולי לגירות, אבל לא כתוב היה, לא כתוב שהוא יהודי. מאוחר יותר, עוד יותר מאוחר, אתה רואה את התהליך הזוחל של לפרק את הייחוס של עם שלנו? זאת מגמה. כדי להפוך אותנו לעדה דתית. עדה דתית לא זקוקה לארץ, לא זקוקה לעם. קוסמופוליטית. זקוקה לרעיון. לרעיון, לרעיון. בכל העולם היא יכולה להתקיים. למעשה, זה מה שהקט הפרושית רבנית רצתה לעשות מאיתנו. עדה דתית. קט דתית. היא לא הצליחה, כי העם סירב להיענות לה. בדיוק כמו שהיום, באופן טבעי, בלי להתעמק יותר מדי, לא היית רוצה שיהיו מיליונים של גרים שיציפו אותנו, נכון? אתה רוצה לשמור על היחוס האותנטי, אמני, אתני שלך, אתה רוצה שאנחנו יהיה לנו קשר דם בינינו, ולא רק קשר רוחני. התגובה הזאת, הטבעית שלך היום, היא הייתה התגובה של העם שלנו במשך 1900 שנה, שסירב לקבל את הגרים לתוך העם.
ויש אמרה אפילו בתלמוד. גרים קשים לישראל כספחת. זאת אומרת, מאותו רגע שאנחנו נציף את עצמנו בגרים שהנאמנות שלהם נתונה לדת ולא לעם, זה יהיה סופנו. הם, אז מה אכפת להם שנאבד את הארץ? מה אכפת להם שאנחנו, שיחסלו אותנו כעם? מה הנאמנות שלהם למי נתונה, לעם או לדת? לדת, נכון? זה מסביר הרבה דברים. דרך הדת הם חדרו לתוך היהדות. ואז אנחנו יכולים להבין למה יש תופעות כמו נטורי קרתא, שהם הולכים למוסלמים ואומרים אללהו אכבר, הם מרגישים שותפי גורל, הם לא רוצים מדינת ישראל, הם לא רוצים אותנו כעם, אנחנו עבורם פסולים. 90% של אנשי נטורי קרתא הם צאצאי גרים, הם לא ישראלים, הם לא עברים ישראלים מבחינה אתנית, מבחינת שייכות עמנית. אנחנו בבעיה גדולה מאוד.